כשהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, מיד בסוף הבריאה, בין השמשות של ערב שבת, הוא ברא 10 דברים שמשונים בטבעם. לדוגמה, אחד הדברים שהוא ברא זה את השדים. דבר נוסף שהוא ברא זה את תולעת השמיר. תולעת השמיר היה לה ייחודיות בזה שהיא יכולה לבקוע דברים כמו סלעים ואבנים בראייה. יש כאלו שרוצים לפרש את הדבר כאילו היא משתמשת בקרני לייזר. איך שלא יהיה, הדבר נצרך מאוד לבניין בית המקדש. והדילמה שהייתה לשלמה כשהוא רצה לבנות את בית המקדש, הוא ראה שמצד אחד אסור להשתמש בברזל כדי לבקוע אבנים, כיוון שכתוב בתורה, אם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את המגזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. כל דברי הקדושה שנעשו בבית המקדש, כולל בית המקדש עצמו, לא יכולים לעשות על ידי חיתוך בברזל. והרי אבנים חותכים בברזל, במסור וכו'. איך לבנות בית המקדש מאבנים בלי להשתמש בכלי ברזל לחצוב אותם? איך לבנות את המזבח? את מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הנגזית, אל תבנה אותם על ידי ברזל. ומדוע לא? כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. כי ברגע שלוקחים ברזל ומשתמשים לו בידת בית המקדש, זה סתירה למהות של בית המקדש. מהות בית המקדש זה לעשות שלום בעולם. ואילו ברזל נועד על מנת לקצר ימיו של אדם. בברזלים בונים כלי נשק, חרבות, סייף וכו'. דבר שאפשר להשתמש בו לבית המקדש. אולי מצד שני, כתוב בפסוק, והבית בהיבנותו, אבן שלמה מסע נבנה. צריך לבנות באבנים שלמות. אי אפשר סתם לחתוך אבנים, צריך שזה יהיה בצורה מסוימת. זה צריך להיות מתאים לבניין שיהיה בצורה מאוד אחידה. אם כן, איך בונים את זה? זה מה ששאל שלמה המלך את החכמים. והגמרא בגיטין סמכת אומרת שאת השאלה הזאת הוא הציע לחכמי הדור. אמר לו לרבנן, איך אני אבנה את אותו בית המקדש? הם אמרו לו, יש שיטה. אמרו לה, איקה שמירתה, יש את תולעת השמיר. דאיתי משה לבני אפוד, שהביא משה ובהם חתך את אבני האפוד שהיו לכהן הגדול. והאבנים נחתכו בצורה מאוד מסוימת. איך סיטטו אותם וחתכו אותם? אמרו לו החכמים, משה רבנו השתמש בתולעת השמיר. אמר, מצוין, אבל איפה אני מוצא את אותו השמיר? אמר לו, איך יש לכך? איפה אני מוצא את זה? אמרו לה, הם ענו לו, הייתי שידה ושיטים, כבשינו הדדי אפשר דיידי ומגלו לך. תביא שדים ושידות. ואותם שדים, תכבוש אותם אחד על השני. תיצור להם לחץ, ברגע שהם יעברו עינוי, הם יגלו לך הכל. ואותם שדים, שדים ושידות צריכים לדעת, מכיוון שגם הם נבראו בין השמשות בערב שבת, וגם הם מגיעים מעולמות או העליונים, ייתכן מאוד שהם יודעים. הווה אותם. כך הוא עשה. הייתי שידה ושיטין, כבשינו הדדי. אמרי, ברגע שהם הרגישו את הלחץ, הם היו מוכנים לפתוח את הפה ולדבר. הם אמרו לו, אנן לא ידינה. אנחנו האמת לא יודעים. אבל אנחנו יודעים מי שכן יודע. דילמה השמדי מלכה דשי דידע. ייתכן מאוד שמלך השדים ששמו השמדי כן יודע. הוא צריך לדעת. אמר לו, איך איתה? איפה אני מוצא אותו? שאל אותם. אמרי לה, איתה בטור הפלן. הוא נמצא באיזשהו הר מסוים, לך לשם ותמצא אותו. אבל אתה צריך לדעת שאותו השמדי יש לו מנהג שבו הוא נוהג מדי יום. מהו? קר ילה בירה ומליה למאיה ומחסרי בתינרה וחתימה בקושפנקה. יש לו באותו ההר בסלע איזשהו בור מסוים שבו יש בו את המים שהוא שותה בו כל יום. איך הוא יודע שלא נגעו באותם המים? הרי ייתכן שיגעו באותם המים, ירעילו אותם, יגרמו לו כל מיני מחלות. הוא מכסה את אותו הבור שנמצא בהר באבן וסלע גדול,
וחותם בו, והוא רואה שאף אחד לא נגע והזיז את האבן על ידי זה שהחותם נשאר שלם. אם הוא רואה שהחותם שלו עדיין שלם, הוא יודע שהדבר הוא בסדר לפתוח ולשתות, וכך הוא עושה מדי יום. וכל יום הסליק לרקיע, כל יום אותו השמדאי עולה לשמיים, לומד בישיבה בשמיים, סליק לרקיע, גמר מטיבת דרקיע, ונחית לארה, וגמר מטיבת דארה, אחרי כן הוא יורד לארץ, לומד בישיבה בארץ, ואחרי כן הגיע הזמן לשתות, הוא צמא. הוא הולך לאותו הבור, עתי, סיירלה, הוא בודק שהחותם עדיין שלם, סיירלה לגושפנקה, הוא מגל אלה. אחרי שהוא רואה שהכל בסדר, הוא פותח את הסלע ושותה את המים. שעתי ומחסי לב וחתים לב ועזים. טוב מאוד. עכשיו, שלמה קיבל הרבה אינפורמציה. אז הוא מינה את בניהו בן יהוידע ללכת ולראות שהדבר יעשה כשורה. מה צריך לעשות? יאיב לשושילתא דחקיקא לשם ואיזקתא דחקיקא לשם. נתן לו שלמה המלך לבניהו בן יהוידע שלשלת ובו חקוק שם השם, וגם מנעול שבו חקוק שם השם. נוסף לזה נתן לו גב ודאמרה, לשונות של צמר, זיק דחמרה, מימיות של יין, אזל קרא בירה מתתי. הלך בניהו בן יהוידע לאותו הסלע וראה בדיוק איפה נמצא אותו הבור, ותחת אותו הבור הוא חקק בור נוסף. מה הוא עשה באותו הבור? מיד תחת אותו הבור של השמדאי המלך של השדים, שפינו למאיה, הוא עשה איזשהו בקע למעלה, כשכל המים יזלו לבור התחתון, והוא סתם את אותו החור. שפינו למאיה וסתימו בגב ודאם, ואיך הוא סתם? באותה הצמר שהוא הביא אימו. וקרא בירה מאליי, למעלה הוא גרם שיהיה איזשהו חור, ושפכינו לחמרה, הוא שפך את כל היין שיש לו לתוך הבור העליון של השמדאי. ותמינו וסליק יתיב באילן. אחרי שהוא סתם, הוא הלך וישב באילן במקום קרוב כדי לצפות ולראות מה יהיה עם אותו המלך השדים. כשהגיע השמדאי, קיאטה, הוא בדק וראה האם החותם עדיין שלם. סיירה לגושפנקה, ראה שהכל בסדר. גליה פתח את אותו הסלע, אשכח חמרה, הוא רואה דבר הפלא ופלא. השארתי פה מים, נהיה יין, הייתכן? מסביר המהרש"א שהוא חשב שפה נעשה נס, ולכן הוא האמין שהיין הוא כשר וניתן לשתייה בלא חשש. אבל הוא לא רצה לשתות יין. למה? כיוון שהפסוק מזהיר לצע יין הומה שחר וכל שוגה בו לא יחכם, פסוק נוסף, זנות ויין ותראו שכך לב. לכן זה לא דבר טוב לשתות יין, להשתכר, זה דבר שיכול לקרום הרבה צרות, תוספות מהירים, שאף על פי שהכתוב לא נכתב עדיין, אבל כולם ידעו את הפסוק וידעו את התוצאות הגרועות והקשות של יין, ולכן הוא החליט לא לשתות. אבל באיזשהו שלב מסוים, מאוחר יותר, הוא נהיה מאוד צמא. ולכן, כשהוא לא יכל יותר, לא סגילה אישתה. הוא שתה מהיין. אחרי שהוא שתה, והוא היה רווה, הוא היה גם קצת שיקור. אז הוא הלך לישון. אישתי רבה וגנה. באותו רגע, זה רגע כושר, נייר בן יהוידע ירד, וקשר אותו בשרשרות של ברזל. נחית, ירד, נייר בידע, אתה הגיע אליו שדה ושושילתה, קשר אותו. כי איתר, שהתעורר השמדאי, הוא רצה לשבור את אותם ברזלים, והרי היה לו את הכוח, הוא היה שד, הוא היה מלך השדים, ודאי שהוא יכול לשבור את אותו הדבר. אבל מיד, נייר בידע, שהיה שם, הזהיר אותו. אמר לשמה דמרח הלך, דע לך ששמו של הקדוש ברוך הוא חקוק על הברזלים פה, על אותו השלשלת, ואסור לך לחתוך את אותו הדבר. השמדה ידע, אם כן, אסור לי להתעסק עם זה. בניהו בן יהוידע לקח את השמדאי לשלמה המלך. בדרך היה לו סיפורים מאוד מעניינים שאנחנו נדלג, מי שרוצה לראות, זה בגמרא בגיטין ס"ח,
כשהוא הגיע לשלמה המלך, הוא שאל את שלמה, מה אתה רוצה ממני? שלמה ענה לו, לא כבאית מנח מידי, אני לא רוצה ממך שום דבר. רק באינה למבנה בית המקדש. אני רוצה לבנות את בית המקדש. בוא תעזור לי, אני צריך את השמיר. תגיד לי איפה השמיר נמצא, ואתה משוחרר. כמה באי לשמירה, אמר לי, ענה לו, השמדי, לדידי לא מסר לי. לשר הדיימה מסיר עלי. השמיר לא ניתן לי, אבל אני יודע איפה הוא נמצא. הוא נמצא אצל שר הים. שר הים שממונה על הים, הוא ממונה גם כן על תולעת השמיר. אבל גם אצלו עוד לא תמצא את זה, כי הוא נותן את זה לתרנגולה ברה, לדוכיפת. מה הדוכיפת עושה עם הדבר הזה? הדוכיפת לוקח את זה ובונה בזה מקומות ויוצר שם ממקום שהוא היה כמדבר, מקום מלא עצים ודשאים ותבועה. ממש כך, כך מספר לו. לא יעיב לאלה לתרנגולה ברה, דמאמן להשבועתה. למה הוא נותן את זה לאותו תרנגול ברה, לאותו דוכיפת? מכיוון שהוא נשבע לו שהוא יחזיר לו את השמיר, והוא מאמין לו בשבועה. הוא אמיתי עד כדי כך שאפשר לפתוח בו שאומנם הוא יחזיר לו את השמיר. מה יביד בה? מה עושה בו אותו הדוכיפת? ממתי ללטורה דלת בישוב, הוא רואה מקום שהוא ממש ריק כמו מדבר ללא ישוב, והוא עולה לאותו ההר וחוצב במקום הגבוה ביותר, מנח לה או השינה דטורה או פקש או טורה. איך הוא חוצב את אותו הדבר? הרי אי אפשר לבקוע סלעים, אלא הוא מביא את אותו השמיר, מניח אותו על ראש ההר, המקום הגבוה ביותר, והוא חוצב את זה על ידי זה שהוא השמיר מתבונן ומסתכל באותו מקום, ויש לו את אותו הכוחות נפלאים שדיברנו לפני כן, שבזה הוא בוקע את ההר. ואז הוא זורע שם זרעים של אילנות, והמקום פורח. מנקית מייטי ביזרנה, הוא מביא זרעים של אילנות, שד יעתם, מניח אותם שם, והווה ישוב, פתאום המקום מתחיל להתיישב. בדקו, קינה, דתרנגול אברה, הלך בנייה בני הידה, וחשב איך לקחת את השמיר, מאותו תרנגול, הרי הוא נשבע לשר הים לא למסור אותו לאף אחד, ושהוא יחזיר לו אותו, מה הוא יעשה? הוא הגיע למסקנה מאוד פקחית, מאוד חכמה. הוא הלך וראה שיש לתרנגול ברה הזה כן עם גוזלים. אי איתלה בנה, חפיו לקינה, זוגיתה חיוורתה. מה שהוא עשה, הוא לקח זכוכית לבנה, זכוכית, ושם אותו בין אותו התרנגול לבין אותו, לבין אותם אפרוחים של התרנגול. ועכשיו התרנגול לא יכול להגיע לאותם אפרוחים, אין לו את אפשרות, המקום סתום. כי אתה בא אל מעל, התרנגול רצה להיכנס, לא מצי, יזיל, לא מצי, לא הצליח. הוא אמר, אין בעיה, הרי יש לי את השמיר, אני אביא את השמיר, הוא יחתוך את אותו הברזל. אז עלה איתי שמיר, הלך התרנגול, הביא את אותה תולעת השמיר, וחצב שם החלון, כדי שהוא יוכל להיכנס. אבל ברגע שהוא מביא את אותו השמיר, מיד בניהו בן יהוידה עשה כל רעש גדול והפחיד את התרנגול. הייתי שמירה עוד וילווה, הניח את השמיר על גבי הזכוכית, רמה בקלה, מיד צעק ועשה רעש גדול בניהו בן יהוידה, והתרנגול ברח. מיד יכל בניהו בן יהוידה לקחת את השמיר, ולהביא אותו לשלמה המלך. השמיר הזה שנועד לבניין בית המקדש, היה לו גם כן דבר מאוד מעניין. איך שומרים את אותו השמיר? אומרת הגמרא בסוטה ממחת עמוד ב', שאותו שמיר גם לא מסוגל לבקוע עופרת. הוא מסוגל לבקוע אבנים, אבל לא עופרת. ולכן במה משמרים אותו, אומרת הגמרא? כורכים אותו בספוגים של צמר, מניחים אותו בתוך ספוגים של צמר, מניחים אותו במין קופסה כזאת של עופרת, ואת העופרת הזאת הוא לא יכל לבקוע. כך משמרים את אותו השמיר. אמנם, השמיר נועד לבניין בית המקדש, אבל מיד שנחרב בית המקדש, אומרת הגמרא שם בסוטה, שבטל השמיר. השמיר נברא בין השמשות, מסביר המערל שהסיבה שהוא נברא בין השמשות, מכיוון שהקדוש ברוך הוא את כל הניסים
שהוא יעשה בעתיד, הוא ברא כבר בבריאת העולם. אין שום דבר חדש תחת השמש. אותו שמיר מעניין נברא על מנת שיוכלו לבנות בו את בית המקדש, ומיד שנחרב בית המקדש אין בו צורך יותר בעולם, והוא בטל.